בטוויטר ומעכשיו גם בטלגרם. צהריים טובים חברים, מאי גולן, רדיו גלי ישראל 106.5 FM ו-94 FM, אם אתם שומעים אותי מתנשפת, זה לא בכדי, מי שמגיע לירושלים, תדעו, פקוק בצורה בלתי נתפסת, אין לי מושג למה, אבל זו המציאות. אבל הספקתי להגיע איתכם, להיות כאן לשעה הקרובה למרכז העצבים, כדי לדבר איתכם על כל מה שמרגיז אתכם. אנחנו משודרים בערוץ 20 למי שרוצה לפתוח טלוויזיה ולראות אותנו, וגם בשידור חי בפייסבוק, רדיו גלי ישראל. אנחנו כמובן נקריא תגובות נבחרות שלכם, אני אזכיר לכם את הטלפון שלנו, 072-322-9494, 072-322-9494. ולפני שנתחיל, אתם יודעים, אני מכירים אותי, את המאבק שלי מזה עשור במסתננים הבלתי חוקיים. אתמול נודע ש... יש לנו תקלה, חברים, אני שומעת... אוקיי. אז כן, אז אתמול פורסם בכאן חדשות שמשבר מבקשי המקלט מגיע להחלטה חדשה, הממשלה... תחלק בקרוב 30 מיליון שקלים לחמש ערים בהן יש ריבוי של מבקשי מקלט. במהלך הדיונים על הנושא, נציגי ראש הממשלה העלו את השאלה עד כמה מדובר כאן בנושא שיש לפתור בכסף. תנו לי להסביר לכם, מאזינים יקרים, קצת על ההחלטה המצחיקה הזאת, שהיא בעצם סוג של פלסטר כזה. אתם מכירים את הפלסטרים הקטנים האלה עם הציורים של הדובונים? אז כזה, על ברך פצועה ושבורה. אנחנו לא צריכים כסף. תושבי מדינת דרום תל אביב ושאר הערים שנכבשו ברחבי מדינת ישראל ממש לא צריכים כסף. לא משנה גם אם זה יהיה 30 מיליון או 100 מיליון. זה לא מה שיעזור. אנחנו צריכים דבר אחד. אנחנו צריכים את הוצאת המסתננים הבלתי חוקיים חזרה לארצות מוצאם. ואם אתם רוצים את זה בקצת פחות פוליטיקלי קורקט, אז גירושם המיידי מתוך כיבוש השכונות האלים והמסיבי שבו הם כבשו אותנו ללא שום היתר בשנים האחרונות. ולכן אני רוצה להעביר לכם משהו, נציגי ממשלה יקרים, אתם צודקים בשאלה שלכם. לא מדובר כלל וכלל בנושא שיש לפתור בכסף, אלא רק בנושא שיפטר בפתרון מערכתי וכולל של הוצאת המסתננים מהשכונות. רק לאחר פעולה שכזו תוכלו להתחיל בכלל ולחשוב לשקם את השכונות. לפני זה, זה שווה ערך ככוסות רוח למת. אז מספיק עם כל פתרונות הפלסטר הפשוטים, הזולים, הדמגוגים והפופוליסטים. לא צריך את הכסף הזה, לא לחינוך, לא לרווחה, לא לגינות ציבוריות ולא לגינות לכלבים. צריך להתחיל בשיקום המיידי שבו אתם מחזירים את הכבוד, את השפיות, את הביטחון, את הצביון היהודי, התרבותי והטריטוריאלי חזרה לתושבי השכונות המקוריים ולא למסתננים הבלתי חוקיים. מרכז העצבים, מגישה מאי גולן. טוב, אז אתם יודעים, קצת אחרי שאני ככה מתרגזת עם אותו מאבק שאני מובילה כבר עשור, אין לי אלא לכעוס עוד יותר על כך שאומנם אנחנו הולכים כל בחירות, והנה יש לנו בחירות כבר מעבר לפינה, להצביע למפלגות, להצביע לנציגי הציבור, להצביע לממשלת הימין ברובה שאנחנו בוחרים, ועדיין אין משילות אמיתית. למה אין משילות אמיתית? כי כל רשות שאמורה לפעול בעצם בסוף נותרת מעוקרת ומסורסת על ידי אותה רשות שופטת שבעצם מחליטה כדיקטטורה גם על הרשות המבצעת וגם על הרשות המחוקקת, גם על הכנסת וגם על נבחרי הכנסת שלנו. אז אני לא יודעת מה להגיד לכם חברים, יש לנו ממשלה, בפועל היא לא מצליחה לפעול. אני מקווה שבממשלה הבאה ייפטר סוף סוף הנושא הזה של השוויון שמופר לחלוטין בצורה גסה בין הרשויות, שתחוקק פסקת ההתגברות, שיחזור השוויון בין הרשויות השונות. אחרת אני לא רואה מה הטעם. אני באמת לא רואה מה הטעם. טוב, נעבור למאזינים שלנו שאני מבינה שכבר נמצאים על הקו, ונתחיל בשעה הקרובה שלנו כדי לדבר איתכם באמת על מה שבא לכם. אני רק אזכיר לכם את הטלפון שלנו, 072-322-9494. שלום וצהריים טובים, עם מי הכבוד?
מדבר דוד פדלון מפרדס חנה. שלום דוד, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. כן, דוד. אני רוצה לדבר על דבר שמאוד, נשמע דבר פשוט, אבל זה מאוד מאוד מפריע לי, וכל פעם שאני שומע את זה, זה מעצבן אותי אפילו. כן. על הנושא הזה של התקשורת, וגם הכנסת, וגם הממשלה אפילו, היא נופלת למלכודת של התקשורת השמאלנית, ושל אנשי השמאל. כי מה הם עושים פה? כל הזמן שקורה איזה תקרית בצפון, אז הם אומרים שחיזבאללה או נסראללה עשה את זה. ומה הם עשו? הם לקחו אזרח ותיק לבנוני, פושע, ולקחו ארגון פושע וטרוריסט, והפכו אותו למדינה לגיטימית. כן. זאת אומרת, במקום להגיד, גם מערוץ 20 וגם אתם, גם את, גם ראש הממשלה אפילו. למה להגיד, אנחנו? לבנון חפר מנהרות, לבנון חופרת מנהרות, לבנון מאיימת על ישראל עם 250 טילים, 1,000 טילים, כן. או לבנון ולבנון, הם כל הזמן אומרים, חיזבאללה, נסראללה, חיזבאללה, מה, הפכתם אזרח ותיק, פושע, עבריין, לבנוני, למדינה, לנשיא מדינת לא, חיזבאללה? לא, אבל אנחנו רוצים, אני חושבת, שנייה. אם התקשורת הייתה פותחת חדשות, ערוץ 20 למשל, הייתה פותחת החדשות, ממשלת לבנון חפרה מנהרות לתוך ישראל, ממשלת לבנון מאיימת עם טילים על ישראל, מוחקת את נסראללה ואת חיזבאללה, לא מזכירה אותם. אבל רגע, רגע, דוד. אני מפעיל לחץ עצום על כן, ממשלת אוקיי. לבנון, עצום. שמעתי, אבל בוא שנייה נחשוב, בוא נסתכל על זה מנקודת זווית של, אתה יודע, קבינט, שאני לא מתיימרת ואני בטוחה שגם לא אתה להבין יותר טוב מהם. אתה רוצה שאותה ממשלה, אותו ראש ממשלה, יהפוך מדינה שלמה לאויב? יכול להיות שהם כבר אויבים שלנו, אבל האם... ברור, שאם חיזבאללה עושה את הדברים האלה, זה לבנון עשה. כן, דוד. כי חיזבאללה הוא איש לגיטימי בלבנון. ברור לי. הוא מקבל סמיכה מלאה ממדינת לבנון. ואנחנו לא יכולים לעשות את ההפרדה הזאת כל הזמן, לעשות מין הפרדה כזאת כל הזמן. אבל אין לנו, אתה מבין שבמובן... יש לנו את חיזבאללה, יש לנו את לבנון. דוד, במובן מסוים, רגע, אני ש... כן, אבל במובן מסוים, דוד, אין לנו ברירה. כי אם אתה הופך מדינה... לא, לא, לא. אם אתה הופך מדינה שלמה לאויבת שלך, אוקיי? משמע, אתה מחר יכול, אם אתה... לפתוח איתה במלחמה, זה מה שאתה רוצה. יכול להיות, רגע, לא, לא, לא. אז זה לא. לפתוח במלחמה רק מדינה נגד מדינת לבנון? זה קל להגיד, זה פחות קל לבצע, אתה יודע, זה מאוד פופוליסטי. תראה, על הימניות שלי... קודם כל, ההפך, אני חושב שזה ימנע מלחמה. אם אתם תגידו בחדשות שלבנון מאיימת על ישראל, לבנון חופרת מנהרות, לבנון עושה זה, אז זה יעביר מסר עצום לממשלת לבנון. אבל אולי בלבנון, לא רגע, ולא, לא דוד, על הימניות שלי, על הימניות שלי אי אפשר לפקפק, וגם לא מה? על הרצון. בימניות שלי, במפה הפוליטית אי אפשר לפקפק, וגם לא ברצון שלי להכניע, לא רק לפקפק, שנייה, תן לי, דוד, חושב... רגע, תן לי לסיים משפט. נתתי לך, תן לי לסיים משפט. בימניות שלי על המפה הפוליטית אי אפשר לפקפק, זה אחד, וגם לא ברצון שלי להכניע את כל האויב הערבי באשר הוא. אבל, נכון, וזה נכון. אבל גדול, אי אפשר, אתה יודע, אולי בלבנון יש אנשים שוחרי שלום, ראינו מה קרה לחרירי. ראינו, אז רגע, אז אתה לא יכול לקחת את חיזבאללה ולהכיל אותה על כל ממשלת לבנון, על כל מדינת לבנון, כי אתה לא יכול. אתה לא יכול. אתה לא יכול, גם בעזה, תאמין לי, יש אנשים שרוצים שלום, הם לא יכולים, כי הם תחת הנהגה קיצונית. רגע, אני לא רוצה לחפש. קודם כל, אני לא רוצה לחפש, אבל העובדה היא שיש ארגון שקוראים לו חיזבאללה, שרוצה להשמיד את ישראל. זו העובדה. הוא לא מנהל עדיין, למרות שזה נראה ככה, עדיין הוא לא מנהל את לבנון, הוא לא יושב בממשלה, הוא לא נבחר על ידי העם. הוא אזרח לגיטימי בלבנון, הוא מנהל את לבנון, ולבנון, אם היא רוצה לפתור את הבעיה, או שתסגיר אותו לישראל, או שתפתח במלחמה נגד נסראללה. אנחנו לא צריכים להגיד כל הזמן שלבנון אחראית למה שקורה בצפון, אבל בחדשות אנחנו אומרים, נסראללה עושה ככה וככה, נסראללה עושה ככה וככה. אפילו ערוץ 20, שהוא ימני, הוא נופל למלכודת של השמאלנים. השמאלנים, הם רוצים שאנחנו נעשה את זה. אני חושבת שזה לא... בין החיזבאללה ללבנון. אנחנו, אסור לנו לעשות את זה. אתם צריכים לפתוח את החדשות בערוץ 20, למחוק את נסראללה מהדיבור ולהגיד לבנון. כל מה שהוא עושה, נסראללה להגיד לבנון. לבנון, ולפי דעתי, להעביר מסר מאוד מאוד חשוב ורציני לממשלת לבנון. אוקיי, דוד. שהם ידעו, בלי להיים עליהם דרך מדינות אחרות. להעביר להם מסר ישיר. יקי
תראי המסר. מדינת נסראללה, ואין שום מדינת נסראללה ואין שום מדינת חיזבאללה. אוקיי. יש לבנון. דוד יקירי המסר. נסראללה זה לבנון עשה. המסר הובהר, ואתה יודע מה? אולי זה משהו שצריך לבדוק אותו ולשקול אותו. תבדקי את זה. לפי אוקיי. למה שערוץ 20 לא יפתח את החדשות ויגיד, נסראללה, לבנון חפרה מנהרות אוקיי. לכיוון ישראל. המסר... אנחנו עדיין עד לא פותחים מלחמה נגד לבנון. תאמין לי שאנשי ערוץ 20 שומעים את הדברים. דוד, תודה. תודה רבה לך. בבקשה. תודה על הדברים. תודה. חברים, לפני שאני אמשיך למאזין הבא, אתם יודעים, מרוב הלחץ שהגעתי לפה ככה מהפקקים, אני לא נתתי קרדיטים חשובים. עורך ומפיק של יואב אגסי, טכנאי השידור, אמיתי לוטפי ועורך הדיגיטל, יוסי דודוב, אז תודה לכם, ולמאזין הבא. שלום וצהריים טובים. שלום למאי. שלום, עם מי הכבוד? עם ניסן מרטליה. שלום ניסן. תשמי. כן. עם אלברט טל, אתם מתנהגים בצורה לא נכונה. בוא, אתה יודע מה? אני אשמח לדעת איך להתמודד איתו. כן, אז אני אגיד לך איך. כן. קודם כל בסדר, הוא פרובוקטור, אוקיי? כן. אבל הוא מביא את הסיסמאות של השמאל. אני חושב של מרץ אפילו. יש לו דפי הדרכה. דפי מסרים, כן. אוקיי? כן. הוא אומר את זה. אז זה חשוב לשמוע את זה. לא כן. צריך להגיד ולהסתבת פה ואי אפשר לשמוע אותו. ומה פתאום הוא בערוץ גלי ישראל, שיבוא לגלי ישראל. אבל מה? אבל... צריך להתווכח איתו, עניינית. את גם מתרגזת, תפרחי לי, כן. כמו ילדה קטנה, ואומרת לו, אוי, אני לא יכולה יותר לשמוע אותך. אני באמת לא יכולה לשמוע אותו יותר, כמה אפשר לשמוע אותו? אז תשמעי אותו, אבל תתווכחו איתו עניינית. אוקיי. למשל, הוא מדבר... על הקמת המדינה. כל הזמן הקמת המדינה, מי הקים את המדינה, למה הקימו את המדינה. איך, מי היה פה, מי לא היה. כן. אז זה ברור, בן גוריון הכריז על המדינה, אוקיי? אבל מי היו כל הפועלים מסביב? מי? כן. את יכולה להכריז מדינה כמה שאת רוצה. ניסן, אני מזמינה אותך פעם הבאה להתקשר ולהגיד לו את הדברים. לא, אבל אני... בינתיים מכל השיחה הזאת, אני אקח את המחמאה שאני ילדה. אני תמיד... מכריח אותו כן. להודות שאני צודק. אוקיי. הנה היום, א' ב' יהושע, את מכירה? מכירה. הוא נעם באיזה מקום, כן. ואמר, צריך בספרי החינוך להרגיל את הישראלים פה, לא להגיד יותר יהודי, אלא להגיד ישראלי. כן. לא כן, אותה שיטה ידועה לא להוציא את היהדות. ערבי, כן. אלא פלסטין. כן. עכשיו, הוא מוכן... להיקרא ישראלי, ככה תשאלי אותו. הוא נראה לי שמוכן, בוודאי. לא. נראה לי שמוכן. אין, לא? הוא יהודי טהור, הם אומרים שהליטאים הכי טהורים. כן, הוא קצת אוף מוזר, אבל אוקיי, הבנו את המסר. חוץ מאלברטל, שזה לא, היום הוא לא נמצא פה, אז אני ככה, אתה יודע, משחררת. אני יודע, אני יודע, וזה חבל לי שהוא לא. חבל, אוקיי, בסדר. חוץ מזה, כן, יש ניסן. שמועות שאת הולכת להתמודד לכנסת. זו השמועה. אני לא בעד. לא בעד, אוקיי. אני בעד שאת וסגל וריקלין תישארו בתקשורת. אתם עושים עבודה יותר טובה. אוקיי. יותר טובה. זה גם שיקול. שיקול שבהחלט... אני אמרתי שאני... אני אחשוב. תודה רבה, ניסן. אנחנו אוהבים אותך. תודה, תודה, יקירי, תודה. אוקיי. ביי ביי. חברים למאזין הבא, שלום וצהריים טובים. שלום לך. שלום. שלום לך, חמודה. כן. תקשיבי, קודם כל, יש לי דבר אחד להגיד רק בקצרה ולהפסיק. שמח, רק שמח. אנחנו מתלפנים אלייך. אבל את שמח, יקרה. שמח? מה השם? שמי גלית. שמי גלית. אז גלית ואני חמודה. גליה, כן. אוקיי, תקשיבי, חמודה. כן. אנחנו מתקשרים אלייך. כדי לדבר איתך על השקפת עולמנו ועל מה שמציק לנו בחיינו. ופתאום קופץ לנו גרלטל, איך את קוראת לו? הלברטל. הלברטל, סליחה על הביטוי. הרבלטל, כן. והוא קופץ לא לעניין. הוא אומר דברים שלא שייכים לנו. אנחנו לא בראש שלנו, הדברים שהוא אומר. אני לא יודעת מה הוא רוצה לעשות פה, לתקן משהו. לא עניין שלנו. פשוט אנחנו מתלפינים אלייך בהתאמה עם השקפת עולמנו, אוקיי. והוא, תראי, אני מכירה אותו לפני כמה שנים,
שהוא היה בערוצים של ערוץ 2, ערוץ 1, היה יוצא והיה מדבר ממש לעניין. הוא היה אדם דתי, מדבר למען מדינת ישראל, כן. למען עם ישראל, משמיץ את הערבים. מה קרה לו? קרה לו משהו. קרה? קורה? רגע, את יודעת, אנשים רגע, שזה קצר. אני אומרת, אני כן. ממחשבתי, אני לא רוצה לחשוד בקשרים חלילה, כן. אבל אולי הוא עובד בשביל מישהו. אז הוא עושה שחות דווקא לערוץ כזה ימני ויהודי ודתי ורשת מורשת, דווקא שם שלחו אותו, תקעו אותו שם. אני לא מבינה את הסיפור הזה, תחקרו אתם. Okay. אני רק נתתי טעימה כזאת להמשיך, okay. למה דווקא פה, למה הוא לא הולך למקומות שמתאימים לו, ואפילו okay. קצת יותר, אז למה דווקא פה, למה דווקא פה, נגד האנשים שעולים לשידור לדבר את ליבם. הוא עושה נגד, וזה לא נעים לנו. אוקיי, נשמעו דברייך, זה אני מקווה שגם נשמעו בגלי, את יודעת, היתר. כן, אוקיי, עוד משהו. אבל בקצרה, בקצרה, כן. איך? בקצרה יקרה, כי אנחנו צריכים לצאת לפרסומות. כן, כן, כן. זה שדיבר קודם שאלף בית יהושע, שהוא אמר שאת הערבים צריך לחנות פלסטינים ואת היהודים ישראלים, אין יהדות ואין ערבים פלסטינים, הבנת? כן. תראי את הטיפשות של האנשים של השמאל. נכון. אוקיי. נכון. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד זה, בקשר לבחירות, מה שציפי עלתה, והיא אמרה דברים שאני רוצה להכין מזוודה ולעוף מפה. איי, ציפי. מהפחד שלי. לא להתרגש מציפורה, לא להתרגש. אין כדורים בקנה. זה הכל סרק. הכל סרק מה שהיא עושה. את לא יודעת מה שהיא אמרה. היא רוצה לתת לערבים את חצי ירושלים כדי שיתקרבו יותר אלינו לירושלים. היא תמכור גם את נשמתה לשטן אם זה יעזור לה באיזשהו פן פוליטי. אני ממליצה באמת לא להתרגש מציפורה, מכיוון שציפורה רק יודעת לעוף. יפה, מעץ, לעץ, מעץ, לעץ, וזה מה שהיא עושה, לא עושה מעבר. היא יורה כדורי סרק, תאמיני לי, אין שום אידיאולוגיה בקנה. כלום. לא להתרגש ממנה, בטח שלא לעזוב את מדינתנו היקרה. כן, אבל עוד דבר, עוצמה יהודית. כן. עוצמה יהודית, אני מציעה שאם ירדו מהסולם, יתחברו לאלי ישי, ויתחברו לפגלין, וכולם ייכנסו לכנסת. לפי מיטב הבנתי, יש גישורים בעניין. בוא נראה אם זה יקרה אפילו למען בלוק טכני. כי אם לא, אף אחד לא ייכנס. וזה חורה לנו, זה מפריע לנו. נכון, נכון. זה בעיה לנו. אנחנו רוצים את כולם בכנסת. אני גם כמוך ממליצה לבלוק טכני לפחות. אתם קרובים אליהם. אני מכירה במקרה את בן ארי וכל זה. אתם אחותי מקושרת עם כל ה... את מבינה? אז אני רוצה רק להסביר... כן, גליה, בסיום מהיר, מהיר, מהיר. איך? בסיום מהיר יקרה. כן, שהם יהיו ביחד, צריך להגיד להם, צריך לדבר על ליבם. כן. שהם יהיו... את מקשיבה לי לבעל אחורחת. אני איתך. באה המפיקה היקרה שלנו שהתגעגענו עליה מאוד. אני רוצה אותם בכנסת. אנחנו, לא רק אני, בכלל כולם, מי שאני מדברת, רוצים אותם בכנסת ומהר. בנפרד הם לא יהיו. כמה שיותר אני איתך, גליה, בנושא הזה אני איתך. כמה שיותר ימין, יותר טוב. יקרה, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. אז אתם עושים משהו? עושים. עושים. לפחות אני עושה. תודה, גליה. ומה בקשר, איפה ארז תדמור? הוא במילואים, הוא יחזור, אל תדאגי. יאללה. לא, יש לו ממלאת מקום מדהימה כמוהו. נו, זהו. תודה רבה לך, גליה, תודה. תודה חמודה שלנו. ביי, ביי, יום טוב. פרסומות, חברים, פרסומות. התוכנית בחסות ראי... התוכנית משודרת בחסות. לפי סקר דעת קהל, מעל 80% מהישראלים היו מחליפים את דלתות הפנים שלהם לדלתות פנדור. בתוכנית הקרובה של פרשת השבוע מתחילים ספר חדש, פרשה חדשה, שמות. ולכבוד החגיגה הזו יגיעו אלינו מאיה בוסקילה, חבר הכנסת לשעבר משה פייגלין, האמן העל חושי חזי דין, וגם העיתונאית דינה אברמסון, הלקוח הנשי בפרשת השבוע. וכמובן, מוזיקה טובה והרבה הפתעות. אני לא טובלת, אני מערבבת. זאת לא סקית, זה סטיק. קוויקטי, חליטה איכותית בסטיק. דן ונטלי היקרים, הורים, היה לנו ערב מהמם. נשאר רק לשלם 31 אלף שקל ו... עצור. סליחה שאני משביט שמחות, אבל הנה, הורי חתן משלמים לבעל האולם 31 אלף שקלים במזומן, וזו רבותיי, אשכרה עברה.
שימו לב, לפי החוק החדש, מחודש ינואר חל איסור לשלם במזומן סכום העולה על המותר בחוק. מידע באתר רשות המיסים. בעולם הרפואה יש גם רגעים של בשורות טובות. כמו הרגע שבו בישרו לכם שאתם יכולים לנשום לרווחה. כשהתרגשתם לשמוע שסוף סוף הצלחתם ליצור חיים חדשים. כשהודיעו לכם שקיבלתם את החיים שלכם בחזרה. ברגע הזה שבו מבשרים לכם שלא משנה באיזו חברת ביטוח או קופת חולים אתם, המומחים של אסותא כאן בשבילכם. בשורות טובות, לא? אני לא טובל. אני מערבב. זאת לא סקית. זה סטיק. חליטה איכותית בסטיק. אני רוצה לפתוח את ישיבת הבעל. על הפרק, הסכסוך על החנייה, בין משפחת אלמוזלינו לגברת מנוחי. הלו, קצת תרבות חברים. טלפון לתרבות הדיור, והסכסוך פתור. האגודה לתרבות הדיור, איתכם, גם בייעוץ משפטי חינם. מה, אתה לא בישיבה? מאז שחזרתי בתשובה. לוח השידורים של ערוץ 20, ראשון עד חמישי, בשש כולן ב-20 עם דנה סומבר, בשבע ריקלין ומגל, שמעון ריקלין ואינון מגל, בשמונה חדשות 20 עם אמיר איבגי, בתשע האולפן הפתוח עם בועז גולן, וב-11 הלילה עם ליטל שמש. לוח השידורים של ערוץ 20, ראשון עד חמישי. שלום צופינו היקרים, אנחנו נהיה כאן כל ערב בשעה 7, נשוחח, נצחק, נתווכח. מבטיחים שיהיה מעניין, מזמינים אתכם להצטרף וליהנות יחד איתנו. קדימה. זה לא חייב להישאר איתכם כל החיים. אל תתמודדו עם זה לבד. התקשרו לנטל, 1-800-363-363 או בצ'אט שבאתר. אובדן של ילד הוא בהחלט אחד האירועים הכואבים והטראומטיים שאדם יכול לחוות. זה קושי נוראי, ההתמודדות הזאת. אני מחכה לאירוע של עמותת אור למשפחות. בתוך הצער הגדול הזה, אור למשפחות מאירה להם את הדרך לחיים טובים יותר. מפגשים מעצימים שנותנים כבוד לחיים, והצבת האתגר ובחרתם בחיים. אתם יודעים מה זה, איזה משמעות זאת? אתה נשבע לעצמך שאתה תעשה הכל לגרום להם לחייך. בואו יחד ונעיר לבבות ראויים. לתרומות כוכבית 2624. רדיו גלי ישראל, מרכז העצבים, 106.5 FM ו-94 FM, משודרים גם בערוץ 20 וגם בשידור חי בפייסבוק. בוא נקריא קצת תגובות. רוני טוויטו אומר, מאי גולן תותחית, כל הכבוד לך, מאי צריכים לבטל את המפלגה, הרשימה המשותפת, אנטי-ציונית, וגם את כל מפלגת מרץ, לבטל אותה מיד מכנסת ישראל. זה איך, חלומות רטובים. יעקב כהן אומר, מאי גולן תיכנס לכנסת, את כל אנשי הליכוד איתך, יעקב כהן. מזל עובדיה אומרת, ברור שצריך להוציא אותה, מכיוון שאנחנו דואגים גם לעתיד ילדינו ונכדינו, היא מתכוונת בטח על המסתננים, בעוד כמה דורות כשהם יהיו רוב יהיה מסוכן. תמי עובדיה היקרה, צהריים טובים למאי. אילן אבוחצרה אומר, אתם בלי הפיפ, אני לא אגיד את השם אלברטל, היום סילקתם אותו יופי, הוא לא סולק, הוא פה בראשון ושלישי, אבל כנראה לא איתי. אושר חבוב, מאי, כמה צבע את מוסיפה לתוכנית, אוהבים אותך. מיכאל דהן, צודק, לבנון זה חיזבאללה, חיזבאללה זה לבנון. נעמי בסן, מאי את מדהימה. עמית עוזרי, מתקשר יקר באלברטל הקיצון, מטפלים בקיצון, לא נגיש את הלכי השנייה. מאי את מלכה. ויש עוד ועוד ועוד תגובות, נמשיך להקריא אותם בהמשך השידור חברים, ונהיה עם המאזין הבא שלנו. שלום וצהריים טובים. שלום מאי. שלום, עם מי הכבוד? סליחה? עם מי הכבוד? אהרון. כן. אני רציתי לדבר ברשותך על המערכת המשפטית שבראשה כמובן משפחת בגץ, כן? דיקטטורה בגץ. כפי הגדרתו של הגאון ברק. כן. אני תוהה פשוט משהו, אני פשוט תוהה, אני חושב איתך בכל. אנחנו כאילו כבר מסכימים, כאילו באמת הרבה אנשים, אם זה בפייסבוק, אם זה כמעט בכל מקום
שיש קשר בין... רוב עם ישראל מסכים שמשהו רע מאוד קורה בדיקטטורת הבגץ. רע מאוד, זה כן, באנדרסטייטמנט. נכון. כאילו הם כל חטאת, ככה אני קורא לזה, הם כל חטאת, האמא והאבא של כל הצרות שלנו, ימין ושמאל דרך אגב. נכון. אוקיי? ימין ושמאל. אוקיי? למרות השמאל לא יודע בזה. אבל אנחנו באותה סירה. זה מערכת משפט שפשוט לא נותנת ביטוי למי שאנחנו בחרנו, אוקיי, לשלוט. נכון. את אמרת את זה גם לפני כמה דקות. נכון, משילות, בפתח. משילות, אין משילות. כן. אוקיי, אני טועה פשוט דבר אחד פשוט. מדוע אצל טראמפ, אפשר, הדמוקרטיה הכי גדולה בעולם, נכון. אפשר לבוא ולפטר שופטים, נשיא נבחר, אוקיי, זה מובן. שנשיא נבחר יכול לפטר שופט שעושה לו, את יודעת, טריקים כדי לחבל במדיניות שלו. כן. וכאן אי אפשר לעשות ריסטארט. כל דבר צריך לשאול אותם. הם בעצמם צריכים להיות בוועדה לבחירת שופטים. שממנה את עצמה, כן? שממנה את עצמה ואת חבריהם, בצלמם ובדמותם. נכון. ועד שמגיעה כבר שרת משפטים, שהיא כבר באמת איזושהי, אני לא מסתכל שהיא מין או שמאל. כן. אבל היא באמת, היא הגיונית. באה כגואל לעם ישראל, כן. כן, מה קורה פה? 4 שנים שרת משפטים מצליחה להחליף 2 שופטים? בקושי. בקושי? זה כל העניין? כן. אז איפה, אני שואל, איפה המשילות בלי קשר לבגץ בכלל? נכון. למה משאים כל הזמן בגץ? נכון. למה אתם לא קמים? כמו, את יודעת מה, אם השמאל עכשיו היה בשלטון, אני מאמין שזה מה שהוא עושה. הוא היה משנה את מה ש... ברור, דבר שכזה. ברור, אמת. ברור. זה עצוב מאוד להגיד, אבל זה נכון. והיה גם אומר לך, מאי. נכון. היא אומרת, מה אתם רוצים? מה אתם בכלל פותחים פה? תראו מה קורה בארצות הברית. תראו מה קורה באירופה, במדינות הכי דמוקרטיות. למה שפה לא נלך כמוהם? אתה יודע, אהרון, אני לא זוכרת את שמו של הכתב. היה כתב בניו יורק טיימס שעשה כתבה. על בתי המשפט הבעייתיים ביותר בעולם. אני יכולה להגיד לך שמדינת ישראל הגיעה למקום השני, אחרי דיקטטורות, כן? ולפני דיקטטורות. זאת אומרת, הבעיה במורכבות היא ברורה גם לשמאל בעולם, וגם לדמוקרטיות הגדולות בעולם. זאת אומרת, משווים את בית המשפט שלנו לדיקטטורות אחרות בעולם. עכשיו, כשאתה אומר שהשמאל היה משנה את זה, שזה משפט מאוד קשה, שתדע לך, ואני מסכימה איתו, זה עוד יותר קשה. למה זה עוד יותר קשה? מכיוון שאני יודעת שהשמאל, כשהוא צריך להתאחד כדי לשנות משהו שהוא רקוב מהיסוד, בעינה, הוא ישנה את זה. לעומת זאת, הימין מתנהג רק בתגובה. קודם כל הוא מונע מפחד, הוא פשוט מגיב. הוא כמו מכבי אש, צריך לחבות את השריפה הזאת, הוא יגיב, צריך לחבות. אבל בעצם העובדה שהימין במשך העשור האחרון מחליט כל החלטה קריטית וחשובה בממשלת ישראל לפי האם זה יעבור את בגץ. זאת אומרת, יש יועצים שלמים, רשימת פקידונים אני קוראת להם, שכל אחד ואחד מהם אומר לשרים וגם לראש הממשלה, לא, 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 זה לא יעבור את בג"ץ, זה לא יעבור את מבחן בית המשפט העליון, זה לא יעבור את מבחן השופטים. מה קורה לכם? איזה אוקיי, מין מנהיגות זו? מה, את צודקת, ובאמת, יש לי הרגשה... כן, אהרון. שאנחנו גם חוזרים וחוזרים וחוזרים על דברים, אתה גם נכון, בפייסבוק, נכון. אנשים מתנדנים... אבל בלית ברירה, בלית ברירה. תכלס לא עושים כלום, אני שואל שאלה אחת, האם יש לך פתרון למצב הזה? קודם כל כן. יש לך הסבר קודם כל, מדוע פוליטיקאים שהם מימין כלכאורה, ימין אפילו, את יודעת, מציעים את עצמם ימין לביבי וכו', כמו בנט וכו', מדוע הם לא נוקטים בשום צעד, תראי, בכל מקום, אם זה בהתיישבות, אם זה במסתננים, אם זה בפעילות נגד מחבלים. אפילו בגז, אפילו בגיוס, כן, בהכל. נכון, כן. נכון, ידם רעה בכל. תראה, יש לי תשובה לזה. יש פתרון, אהרון, יש פתרון, ואנחנו רואים אותו מתנוסס בריש גלי, ונקרא פסקת ההתגברות. עכשיו, תקשיב. גם, אגב, גם חוק המשילות, זאת אומרת, החזרת הפרדת הרשויות, חוק הפרדת הרשויות, הוא חשוב מאוד גם לפסקת ההתגברות. חוק הפרדת הרשויות בעצם יגביל את כוחו של בגץ בלהתערב ברשות אחרת, שזה מאוד חשוב, ופסקת ההתגברות בעצם תיקח בחזרה את הכוח בחזרה לנבחרי הציבור. זאת אומרת, המהפכה שעשה אהרון ברק ב-92, אתה יודע, זה לא מהפכה, זה הייתה יותר הפיכה, שהייתה מאוד שקטה ולא שמנו לב אליה, אבל הוא בעצם כך הנציח את דיקטטורת השמאל והבגץ. הפתרון הוא פסקת ההתגברות. עכשיו תראה, אהרון, לפני 8 שנים פסקת ההתגברות היה בגדר של לקלל.
אוקיי? אם היית מעז להגיד את זה, היית מוקצה, היית טבו. כשאני התחלתי לדבר על זה עוד לפני 8 שנים, הסתכלו עליי כאילו אני משוגעת, ממש, כאילו אני חולת נפש. עצם העובדה שאתה אומר שאנחנו חוזרים על עצמנו, וזה נכון שזה נשמע ככה, אבל אין לך מושג כמה זה חשוב. הרשתות החברתיות, העובדה שאנחנו מדברים פה ברדיו, ערוץ 20, רדיו גלי ישראל, כל מה שאנחנו מדברים על זה שוב ושוב ומכניסים את זה לתודעה, שבה זה כבר לא טבו לדבר על זה, אלא דבר שהיום רוב אזרחי עם ישראל יודעים שהוא הכרחי כדי להחזיר את האיזון בין הרשויות וכדי לתת לממשלת ישראל למשול בפועל, זה דבר חשוב מאוד. תזכור, אני אומרת לך, לפני 5 ו-6 שנים לא יכולת לדבר על פסקת ההתגברות. היום יש לנו רוב בכנסת. פשוט, אדון כחלון, הצבוע, השקרן, זה שעומד בפרץ אל מול פסקת ההתגברות, מגן על בגץ בגלל השחיתות שלו עצמו, בוגד בכל הבוחרים שלו, ובפריפריה, ובמזרחים, ובכל האנשים שהוא מתיימר להצביע להם, ולא נותן להעביר את פסקת ההתגברות, למרות שאנשים מתוך מפלגתו שלו כן רוצים להצביע בזכות פסקת ההתגברות. אנחנו יודעים היום שזה אפשרי. זה אפשרי, אבל אנחנו נגיע לזה, נגיע לזה בעזרת השם בקרוב, כשתהיה לנו ממשלה שלא תושפע מהסכנים קואליציונים צרים ופופוליסטים ודמגוגים. וזה יקרה רק כשהימין באמת ישלוט. אבל היום זה עוד דרישת העם. זה כבר לא דרישת הממשלה, זו דרישת העם, ולכן השיחות האלה שאנחנו עושים מאוד חשובות, אהרון. אתה יודע למה? כי בסופו של דבר זה מה שמשפיע על נבחרי הציבור. זה ולא שום דבר אחר. אני מסכים איתך, מאי. אני רק רוצה להעיר עוד הערה קטנה. כן, אהרון. אם זה אפשרי. במהירות רק היא, כן. אפילו לגבי הפייסבוק, ידם נמצאת שם. נכון. אם את יודעת או לא יודעת, ולפי דעתי את יודעת, הרבה אפילו לא ימנים, סתם אנשי מרכז שמנסים שלו להתבטאות נגד בג"ץ, נגד הדיקטטורה הזאת, פשוט סותמים להם את הפה. נכון. או מנטרלים אותם, או ששולחים להם אזהרות שהם נכנסים להגדרות של הסתה. דברים שלא יאומנו, פשוט לא יאומנו. יש קבוצות, יש קבוצות שמאל שממש עומדות מוכנות, מקבלות הודעה, ובבת אחת מדווחות בשקר. מערכת בתי המשפט, מערכת בתי המשפט שולחת פה, יש לי חבר שכתב 2 מילות ביקורת על בקץ, הוא קיבל להודעה שהוא לפני משפט על הסתה. מדהים. לא פחות ולא יותר. מדהים. בגלל זה אסור לשתוק. לפתוח עוד הפה פייסבוק, הם לא השתיקו אותנו גם ברשתות החברתיות, ואני יודעת, יש מנגנון השתקה קשה מאוד גם ברשתות החברתיות, גם בטוויטר אגב, זה לא יעזור. אנחנו חלק אינטגרל, אנחנו רוב העם, מיעוט הזוי, שמאלני וקיצוני לא ישתיק אותנו, לא בשום מקום, לא יעזור להם, אנחנו נמשיך, אבל אני בהחלט, בהחלט מודעת למה שאמרת. אהרון, תודה רבה על הדברים המאוד מאוד חשובים. תודה רבה לכם. אני מזכירה לכם את הטלפון שלנו 072-322-9494, ולמאזין הבא, שלום וצהריים טובים. שלום, צהריים טובים, מדבר שלום. שלום, שלום. שלום, מאי. כן. רציתי לומר, אנחנו צריכים להיפרד מהפלסטינים, זהו. אין ברירה. הם יחיו פה, הם יהיו פה הרוב, אנחנו צריכים להיפרד. אתם הימנים, אתם עושים פה את המדינה, מה שאתם עושים. אתם בונים התנחלויות אחד אחרי השני, יהיה פה מדינה פלסטינית, ואחמד טיבי יהיה פה ראש ממשלה. הגזמתם מספיק. אחמד טיבי יהיה ראש ממשלה בגלל הימנים. אחמד טיבי יהיה ראש ממשלה אם אתם תישארו בשלטון, כי הם יתרבו פה. אז איך בדיוק, אדון שלום, אנחנו נפרדים מהפלסטינים? אנחנו מביאים להם מדינה. כן. מביאים להם מדינה, ככה. וזה יהיה ביבי ירוץ מהשלטון, כי ביבי הזה מושחת וצריך ללכת לאלף הזזל. מה אתה אומר? כן, להעיף אותו, להביא להם מדינה, וזהו, מה האלטרנטיבה שלכם, שהם יהיו פה רוב? לא, אני שואלת אותך, אולי אתה רוצה שניתן להם גם את הפצצות מוכנות, כמו שעשו חברים שלך מהשמאל באותו זמן. ניתן להם את הרובים. אני אומר, בוא נמסור את הגופות שלנו עצמנו אליו, כן. אולי אנחנו נעשה הסכם נורמלי. כן. בלי שטויות ביטחוניות, נעשה את זה בצורה נורמלית. איזה הסכם נורמלי? עם החמאס או עם הפתח? אולי נורמלי עם הפתח. עם הפתח, כן, כן. ספר לי על זה, ספר לי על זה שלום. איך אנחנו עושים הסכם עם הפתח? אולי, כי ביבי המושחת פשוט לא רוצה שלום, נכון? הוא רוצה שימשיכו להרוג פה אנשים. זה טוב לו, הוא לא רוצה איזשהו הסכם מדיני. זה התוצאה שיוצאת מביבי, אין מה לעשות. כשאהרון ברק ואולמרט נתנו חצי מהמדינה וזה לא הספיק להם, זה לא היה בסדר, אבל ביבי מושחת. למה את סתם אומרת שטויות? באמת? אני אומרת שטויות? אהרון ברק הביא חצי מהמדינה? אהוד אולמרט ואהוד ברק. הוא לא הביא, הוא היה תוך כדי הסכם. אהוד ברק בהסכם נתן כמעט חצי ממדינת ישראל, יותר מזה לא היה, ובטח ובטח שלא יהיה. נו, ואם היה נותן, אז היה פה שקט, והערבים לא היו איתנו פה. באמת? כמו שנפרדנו מהם בגוש קטיף, וכל הטרור התקרב אלינו? קודם כל, גוש קטיף, כן.
כן. זה היה הסכם טוב. מדהים. זה היה הרבה יותר מדהים. ארוך. הרי רק בן אדם הזוי, רק בן אדם הזוי יכול להגיד שהסכם גוש קטיף היום אחרי הזוי, שנים. אני הזוי, אתה הזויה בעולם אחרי 10 שנים, הרי אתה צריך להיות באמת מעוות. באמת מעוות בשביל לחשוב שמה שאתה רואה היום בגוש קטיף עם כל הטרור שהתקרב אלינו, זה היה הסכם טוב. ומה היה לפני זה? תאמין לי, אתם מיעוט פסיכוטי שיהרוס את המדינה. אחמד טיבי זה טוב לעומת מה שאתם מביאים. לפחות הוא לא בוגד בעם שלו, אתם בוגדים בעם שלכם. הוא יחליף אתכם. אותנו? ומה, אתה תישאר חי? אותך הוא ישחט ראשון. אתה יודע למה אותך הוא ישחט ראשון? אתה יודע למה אותך הוא ישחט ראשון? כי אתה בוגד בעם שלך. אז אותך הוא יהרוג ראשון, אותנו הוא יחבק. אני להם לחיות בתוכנו, אני רוצה להיפרד מהם. מי חי בתוך? אתה רוצה להוציא 2 מיליון פלסטינים מתוכך? זה גזען אתה. כן, להיפרד מהם. גזען פשיסט שכמוך. אני לא גזען, אין מה לעשות. אתה לא, 2 מיליון, אבל הם ערבים ישראלים, איך תוציא אותם? חוצפן. אין מה לעשות. זו המדינה שלהם. איפה אתה גר? איפה אתה גר, שלום? אני גר בירושלים. בירושלים? תפנה את הבית שלך. זה אל-קודס. זה לא שייך לך, היה פולש, יקובש. במסגרת הסכם, אז אנחנו נביא להם את מזרח ירושלים. וואלה, במסגרת הסכם. אתה יודע שגם שייך מוני שייכת להם, וגם ג'פה וגם חיפה. אנחנו נגיע להסכם טוב, בלי אנשים כמוכם נוכל להגיע להסכם נורמלי, שיהיה פה שלום בארץ. הזיות, הזיות. תאמין לי, לפעמים אני מקנה. לפעמים אני מקנה בסמים שאתם לוקחים. אני אומרת, איזה כיף לראות את העולם מתוך המוחות המעוותים שלכם, תאמין לי. אנחנו מעוותים. אתם, הבעיה. מי האנשים הנורמליים יותר, השמאלנים, מה לעשות? גייס חמישי בדמותכם. מה לעשות? גייס חמישי. תגיד לי, מה המוצא שלך? סתם מעניין אותי. מה זה מה המוצא? מה, מאיפה אבא ואמא הגיעו? מאיפה אבא ואמא הגיעו? מפולין. מפולין. איזה קטע? כי כשאמרת אתם הימנים הסתומים, ככה פתאום הרגשתי כאילו המוצא שלך הוא מעדות אשכנז, ככה פתאום עלה לי. הגזענות שלך פתאום פרצה ככה ממקום. לא? אבלים מאשכנזים. באמת? וואי, איזה יופי. אתה יודע מה הפנטזיה הרטובה שלי? שיבוא יום שהערבים יבואו, יפגשו אותך, אתה תחשוב שהם ייתנו לך איזה יונה ועלה של זית. אני לא חושב שהם יבואו ביציון, אבל אני רוצה להיפרד מהם, בגלל שהם לא אנשים טובים, אני רוצה להיפרד מהם. הם ישחטו אותך, יא אידיוט, יא בור, יא חשוך, יא גזען, הם יטביעו אותך בים, ואת מה שישאר מהגופה שלך הם יפזרו. אתה לא יודע מה כתוב בקוראן שלהם, גם כשתתחבא מאחורי הסלע, יצטרכו להוציא אותך ולחסל אותך. אתה בושה לעם ישראל, אתה חרפה, גזען. גזען, פשיסט ועלוב, גזען עלוב, אתה לא ראוי לחיות במדינת היהודים, תורידו אותו, חתיכת אפס, גזען, פרסומות חברים. התוכנית בחסות ריידי סגולה, מרעתים רק עם ריידי סגולה. לוח השידורים של ערוץ 20, ראשון עד חמישי, ב-6 כולן ב-20 עם דנה סומבר, ב-7 ריקלין ומגל, שמעון ריקלין וינון מגל. ב-8 חדשות 20 עם אמיר איבגי, ב-9 האולפן הפתוח עם בועז גולן, וב-11 הלילה עם ליטל שמש. לוח השידורים של ערוץ 20, ראשון עד חמישי. בעולם הרפואה יש גם רגעים של בשורות טובות. כמו הרגע שבו בישרו לכם שאתם יכולים לנשום לרווחה. כשהתרגשתם לשמוע שסוף סוף הצלחתם ליצור חיים חדשים. כשהודיעו לכם שקיבלתם את החיים שלכם בחזרה. והרגע הזה שבו מבשרים לכם שלא משנה באיזו חברת ביטוח או קופת חולים אתם, המומחים של אסותא כאן בשבילכם. בשורות טובות, לא? אני לא טובל, אני מערבב. זאת לא סקית, זה סטיק. קוויקטי, חליטה איכותית בסטיק. התחלנו את ישיבת הבאה. על הפרק, בדיקת ליקויים של הבניין ודיווח לקבלן. זה התרבות. טלפון לתרבות הדיור. ויש לנו דוח יסודי וברור. האגודה לתרבות הדיור. איתכם, גם במתן דוח ליקויים מקצועי לבניין. חינם. דוקטור אלפסי, למרות שאתה וטרינר, בוא למטה נשמה. אני לא טובל, אני מערבב. זאת לא סקית, זה סטיק. קוויקטי, חליטה איכותית בסטיק. שומרת הזורע, במבצע אחד ועוד אחד מתנה. על מגוון רהיטים, שומרת הזורע. אני רוצה לפתוח את ישיבת הוועד. על הפרק, הסכסוך על החנייה, בין משפחת אלמוזינו לגברת מנוחי. הלו, קצת תרבות חברים. טלפון לתרבות הדיור, והסכסוך פתור. האגודה לתרבות הדיור, איתכם, גם בייעוץ משפטי חינם. מה, אתה לא בישיבה? מאז שחזרתי בתשובה.
שומרת הזורע במבצע אחד ועוד אחד מתנה על מגוון רהיטים. שומרת הזורע. נולדתי בקרמנשה, קזבלנקה, בבירות. אני ברחתי כשהייתי בת 15. לא לקחנו איתנו כלום. אם גם המשפחה שלכם עלתה מארצות ערב או מאיראן, אנחנו רוצים לשמוע את הסיפור שלכם. באמצעות יישומון חדש תוכלו לצלם את העדות שלכם ושל בני המשפחה שלכם ולצרף אותה למאגר התיעוד הלאומי. לפרטים חפשו ברשת, רואים את הקולות. יחד נשמר מורשת של 2000 שנה ביוזמת המשרד לשוויון חברתי. בכל יום ובכל שעה, משש בבוקר ועד חצות, ובסוף השבוע עד כניסת השבת ומצאת השבת. עדכוני חדשות מערוץ 20 בגלי ישראל. ערוץ 20, עכשיו גם ברדיו. חדשות ערוץ 20 בגלי ישראל. נפתעתי פרות ותוק איתן. חיילינו הפצועים זקוקים לשיקום אינטנסיבי כתוצאה מפציעתם בשירות הצבאי ובפיגועי הטרור הקשים. הם זקוקים למרכז מקצועי וחם שיעזור להם לעשות את הצעדים הראשונים בשיקומם. ביחד נעשה כולנו צעד חדש לשיקום גדול. בזכות השיקום חזרתי לחיים. בואו לעזור גם לחיילים אחרים. לתרומה חפשו אותנו בפייסבוק צעד חדש לשיקום גדול, או התקשרו כוכבית 5146. הוא לא הילד שלך, אבל הוא צריך אותך לא פחות. אחד מכל שלושה ילדים, אני. הם זקוקים לתרומות שלכם. חייגו, כוכבית 50-68, פתחון לב. דמות, תהיו גאים, ביורדתי אותו מהקו, זה יכול להיות יותר גרוע. סתם. אבל איזה מדהים זה. כל אחד שיפה נפש, בסוף הגזענות שלו יוצאת החוצה. כאילו פורצת ככה באיזה אורח פלא שכזה. 072-322-9494, אתם איתי, מאי גולן, מרכז העצבים, יש לנו שידור חי בפייסבוק עם מלא תגובות, ואנחנו גם בערוץ 20 בשידור חי, שלום לכל המאזינים שלנו, ואנחנו כבר למאזין הבא, שלום וצהריים טובים, עם מי הכבוד? הכבוד עם יפה. עם? יפה. שלום יפה. שלום מאי, אני מכירה אותך אישית, הפגנו ביחד, אני מכירה אותך ושמה שנתת לו בראש, אני מבסוט ממך, חבל על הזמן. מה לעשות? כשאתה פשיסט אתה צריך לקבל בראש, כן. כן, כן, עכשיו יש לי משהו בקשר לאירוויזיון. כן, יקרה. האירוויזיון הולכים לשים את לוסי אריש. להנחות את זה? אפילו לא ידעתי. לא? אומרים לי... אומרים לי פה לוסי איוב, זה לא לוסי אריש. מי זאת לוסי איוב? סליחה על הבורות. אריש, היום אני שמעתי אותה בבוקר. אתם בטוחים? כי המאזינה טוענת? טוב, יקרה, המפיקים שלי פה אומרים לי שזה לוסי איוב עם הערוץ אחד, זה לא לוסי אריש, אבל אוקיי, נניח. לא נשמה, זה לוסי אריש. טוב, אם אתם טועים, כולכם פותרים. מה, בבקשה? הנה, הנה, הם אומרים בוודאות, בדקו את זה עכשיו, זה לוסי איוב, יקרה, לא לוסי אריש. אוקיי, אם זה לא היא, זה בסדר. למה, לגביה, מה שאני רואה אותה בערוץ 5, קודם כל, לא רואה אותה, אני מעבירה. כל הזמן רק משמיצה אותנו, כן. משמיצה את ביבי נתניהו, משמיצה את המדינה, ומשמיצה ורק משמיצה, וזה מה שיש להגיד. אני רוצה להגיד לך, אני רוצה להגיד לך לגבי לוסי אריש, אני עוקבת אחרי השנים. אני חושבת שהיא התחילה ממקום שהוא באמת נקי, אני חושבת שהיא אוהבת את ארץ ישראל. נכון, נכון, בהתחלה היא הייתה מאוד שונה. נקי ונחמד. מסכימה איתי? זהו, אנחנו שתינו ראינו את זה. משהו קרה. משהו קרה, א', אני חושבת שזה מורכב משני דברים. אחד, השמאל חיבק אותה כל כך חזק. נכון, במיוחד השמאל הכאילו פמיניסטי המזויף הזה, האנשים האלו, שכביכול, את יודעת, דחקו אותה לפינה מסוימת. וגם מה שקרה כשהיא, את יודעת, היא בעצמה לא רצתה להתחתן עם ערבי, היא אמרה את זה בכמה רעיונות. נכון. והיא התחתנה עם יהודי, וכל הלאום, ואז היא כאילו מרגישה בעל כורחה, כי נדמה לי שזה לא היא באמת בפנים, בעל כורחה להיות באמת... אנטי, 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 ברמה מאוד מאוד קיצונית, וזה חבל, כי אני יכולה להגיד לך שלפני כמה שנים הייתי נהנת לראות את לוסי אריש. היום זה מאוד קשה. זה קשה. לא, גם אני פעם נהנתי לראות אותה, והייתה מאוד צנועה, והייתה מאוד בסדר. כן. והיום אני לא רואה אותה, כן? אבל כשאני שמעתי אותה כמה פעמים, זה משהו בלתי אפשרי ולא יאומן. את גם שואלת? איך היא נהפכה בצורה
מאוד גזענית, וכל התחלה של השידור שלה פותחת עם ביבי נתניהו. את גם צריכה לשאול, מה פשר האנטי הכל כך קיצוני לנתניהו? אין לי מושג. זה לא מובן, כמו שהדתי הזה שיושב איתך, מה שמו? אלברט. זה משהו הזוי, זה משהו שלא, אין דברים כאלה. אני עוד לא שמעתי, אני יש לי בן חרדי שיהיה בריא. שיהיה בריא. ושאני לא ראיתי דברים כאלה אצל חרדים. לא ראיתי. אבל הוא לא פה היום, אז עדיף לא להזכיר את שמו. ככה קצת, אתה יודע, אני בשעת התהרות ממנו. בסדר, שיהיה לכם יום טוב. יפה, יקרה, תודה, תודה רבה על הדברים. ואנחנו אוהבים אותך. תודה, נשמה, תודה. ביי. ביי, ביי. חברים, שלום וצהריים טובים. ממי הכבוד? שמעון. שלום, שמעון. תקשיבי, אני רוצה להגיד לך מה. אני קודם כל בחרתי בכחלון, בבחירות הקודמות. ואני רוצה להגיד לך שהוא עבד עליי בעיניים. ומה זה עבד עליי בעיניים? ואני חשבתי הוא כזה ימני, ומה זה הוא עבד עליי? ועל כל אלה שבחרו בו, כל החוקים, חוק המסתננים, חוק ההתגברות, חוק הנאמנות, כל מה שהיה צריך לבוא הכל. כדי לתקן, הוא קלקל. ואני רוצה להגיד לך, בשלוש וחצי השנים האלה הוא עשה לנו נזק בלתי הפיך. בא לתואר. בא לתואר. בא לתואר. אני לא יודע אם אפשר לתקן את זה. נכון. שום שהוא עמד על זה עם רגליים אחוריות ולא נתן לנו להעביר שום חוק. נכון. והוא שום חוק זה עקרוני זה לעם ישראל, זה מדהים. שום חוק. מדהים. מדהים לאן הוא הלך. עכשיו, אני לא יודע מה הסיבות שלו ולמה הוא עשה את זה. אני לא, אבל אני רוצה להגיד לך, זה היה בי. אגב, חוק הסוללח שהוא עבר, שהוא אמר אני ואני ואני, כשהוא היה עושה התקשורת עם ביבי לא היה רוצה, זה לא היה עובר. נכון. את זה הוא לא יגיד. הוא לקח את כל הקרדיט אליו כאילו הוא עשה והוא לא, כאילו הוא המושיע של עם ישראל עם הסלולר. כאילו לא עבדו על זה 50 יועצים לפני שהוא בא ורשם את אבי. ביבי לא היה עובד על זה, וכל המשרד הממשלה עבד על זה, זה לא היה עובר. נכון. אני רוצה רק משפט, משפט על כחלון, אני אתן לך, אני אתן לך סם. תראה, אתמול חיים אתגר כתב בטוויטר, אתה יודע, פרסם כותרת של ישראל היום עם פרסומת של כחלון, וכתב, הראשון לבזבז את כספינו. אין, אתה יודע, אין יותר מדויק מזה. האיש שבתקופת כהונתו כשר אוצר בזבז הכי הרבה כסף על עצמו ועל הקמפיין שלו, עבד על כולם, על כל ציבור בוחריו, זה מדהים, זה בלתי נתפס. עכשיו אני אומרת שוב, אני רוצה להדגיש שיש אנשים במפלגה שלו שאני מאוד מעריכה. שר הכלכלה אלי כהן, גלנט, מייקל אורן, באמת אנשים שאני מתארת לעצמי שזמנם קצוב שם, אם לא עכשיו אז הפעם הבאה. אלי כהן שכן שלי. הוא איש מדהים, איש יקר, אני אומרת גילוי נאות, איש יקר, יקר, יקר. אבל משה כחלון, הוא עבד גם עליו, שיהיה לה שלח שכל, הוא גם עליו עבד. יצא לו דיבור ישראלי, גם עליו הוא עבד. לא, אבל אתה יודע, כחלון גם לא מתבייש להודות שהוא עבד עלינו, זאת אומרת, החיוך המזויף הזה, שבו הוא מנענה את הראש. זה בחור תמים, בחור תמים מלמטה, אני צמחתי מלמטה, אתה לא צמחת למטה. ואגב, כל העליות האלה זה רק הוא, משום שיש לו איזה חבר עם הגז, אני לא מתערב, זה חבר שלי. אבל דקה לפני הבחירות החבר הזה לא היה קיים. הוא לא היה קיים. הוא פתאום נהיה חבר, שנייה אחרי הבחירות. אחרי ששמתי את זה בקאפ, מה זה חבר שלי, אני לא מתערב. תחי הצביעות. כל הנוכלות הזאת, אני מקווה בעזרת השם, שאף אחד לא יתקרב ולא ישים את השם שלו. אני מאוד מקווה גם. יעיפו אותו קיבינימט, אותו, ויהיה חג החלק, פעם אחת. ועכשיו לגבי עצם הסירות, אני רוצה להגיד לך משהו. כן. אני לא כל כך בטוח, שגם אנחנו, אני יודע שהימין יעלה. אין לי ספק בזה. נכון. אבל אנחנו לא שולטים בכלום. יועץ משפטי, אתה תערוץ הבית, לא תערוץ הבית, אתה כן תעשה, לא תעשה. אנחנו לא קובעים, זה בלתי, זה לא ניתן. תקשיבי, אני יושב בהגה, ומישהו נוהג לי. נכון. זה כל כך, אתה יודע, אני קניתי את הרכב, בקצב שלי, זה הרכב שלי, ומישהו נוהג לי. הלו, מה זה? כל כך עצוב וכואב. אני מקווה בעזרת השם. הדברים שאתה אומר, אבל הם כל כך נכונים. הם כל כך נכונים. אני מקווה בעזרת השם שגם הבחירות האלה יעברו לנו בשלום, בעזרת השם. ושהוא בכל מקרה לא יתקרב לתוך הכנסת החדשה. אני מקווה שלא יהיה לו את האופציה להזיק כל כך. אתה יודע כמה דברים בכנסת הנוכחית היינו יכולים להשיג לעם ישראל? היסטורים! היסטורים שהיו משפיעים על ספרי ההיסטוריה של מדינת ישראל. והוא, אות הקין, היא על מצחך, מר משה כחלון, המזויף, השקרן, הצבוע. אני אמשיך להגיד את זה, לא משנה במה זה יעלה לי. כל עוד אני אוכל. עליי הוא עבד ועוד אלפי אנשים הוא עבד עלינו, אבל הפעם הוא לא יצליח.
מה, לא שמעתי אותך, סליחה? עליי הוא עבד ועוד אלפי אנשים הוא עבד עלינו. עבד על הרבה אנשים. אתה יודע כמה אנשים אידיאולוגיים, ימניים, עקרוניים, ערכיים, אני מכירה? אני ימני. חברתיים, אמרו לי, כחלון. אתה יודע מה? באיזשהו מקום גם הבנתי אותם. לפני הרבה שנים אמרתי, כחלון. אתה יודע מה? הוא חברתי, הוא יעשה. מי האמין, מי העלה על דעתו את ה-180 התהפכות הזאת? מי חלם? מי חלם? אין דברים כאלה, לא, אני מקווה מאוד, אני מקווה שהוא לא ייכנס לכנסת הבאה, שהוא לא יעבור את אחוז החסימה, כי כל הסקרים האלה זה שקרים. אין לו שום 6 מנדטים ואין לו שום 5 מנדטים, הוא לא עובר את אחוז החסימה. משפט חשוב, מה שאמרת, תזכרו, סקרים זה שקרים, יש אנשים שרצים ולא מכניסים אותם לסקרים, יש אנשים שמנפחים אותם למען הסקרים. אל תאמינו, תזכרו ש... אני לא מאמין שהם מתקשרים לרעננה ולרמת אביב, שיחפשו את החברים שלהם. אני, אליי לא הגיע אף סקר, מוזר מאוד. אף פעם לא התקשרו אליי, שאולי אף פעם לא התקשרו, אני לא יודע למי הם מתקשרו. אולי הדעה שלנו לא חשובה, שמעון. לאותם אנשים הם מתקשרים כל הזמן, זה רמת אביב, רעננה, ובכל המקומות האלה, ואיפה שהם רוצים שיתחרו בה. אבל עוד פעם אני מודיע לך, אני מאמין שהוא לא עובר את אחוז החסימה, כי הוא עשה נזק, ואני מקווה שבכנסת הבאה שהוא לא יעשה לנו את הנזק הבא. אני גם מקווה, כמוני כמוך. שמעון, תודה. תודה רבה על הדברים. ביי ביי. בוא נקריא קצת תגובות משידור החי שלנו בפייסבוק לפני שנצא לפרסומות. מישהו בשם MP Gaming אומר עוצמה עם סימן קריאה. יעקב כהן אומר אנחנו נעלה והשמאל לא ישלוט. מרים שרה אומרת, לוסי איוב מערוץ אחד זאת שאמרה בזמן מתון שתוצאות בחירת ישראל למדינות באירוויזיון במקום ערב טוב מירושלים. אמרה בערבית, ערב טוב מתל אביב, אני לא מבינה מדוע נותנים לה להנחות, אנחנו משלמים עבור השידור מהתאגיד, ואנחנו העם לא בחרנו בה. רוני טוויטו אומר, כחלון ביזיון למדינת ישראל. איתמר הרוסי אומר, מי שכתב את הרפורמה בסלולר זה שר התקשורת לשעבר, אטיאס, כחלון בא על מוכן. עוד ועוד תגובות, קובי אלבאום אומר, אני בן 50, אף פעם לא שאלו אותי, אני מתארת לעצמי שהוא מתכוון לגבי הסקרים. דוב ביטון אומר, עכשיו יותר מתמיד גאה להיות יהודיה וימנית, גאה להיות יהודיה, זאת דבי ביטון אומרת, עכשיו יותר מתמיד גאה להיות יהודיה וימנית, די להיות יפי נפש, כן ירבו כמוך תותחית, אילן מוזן, מאי את גדולה. עמית עוזרי אומר, אני מרחם על שמאלנים עלובים שפותחים חזית עם מאי, מאי תעשה מכם חמוצים חיוורים. תודה, תודה חברים. טוב, לפני שאנחנו יוצאים לפרסומות, אני אזכיר לכם רק, מה זה פרסומות? נגמרה לנו השעה? מה קורה פה? לא הרגשתי. איך זה קרה? חברים, עורך ומפיק יואב אגסי, טכנאי השידור, עמיתי לוטפי, עורך הדיגיטל יוסי דוד אוף מי גולן, גלי ישראל, מרכז העצבים. אני אהיה איתכם פה גם מחר. איך טסה השעה? תודה, תודה חברים. שבוע טוב.